ברכה לכולם. שלום רב אברום. שלום רב שלום. נו, פרשת חייסורו. פרשת חייסורו. אני רוצה להגיד לחבורת ששמעתי בימי חורפי. אתה לפעמים ילדים שומעים איזה ראשי טייבס, גימטריה, זה נכנס חזק. הרש"י מביא על, על קרס ארבע, כן. על שם ארבע ענקים. נכון. אחימן, ששי ותלמי ואביהם. בהמשך, כתוב שסור אמנו נפטרה, בגלל ש... שמעה על העקדה. כי הגיעה הזמנה, היא נפטרה. כן. אבל זה היה בצורה שהיא שמעה על, על הקיידו, וכמעט, יש מפרשים ברש"י, מה זה כמעט, שלא הספיקו להגיע, יש בסוף לא, ונפטרה. מי, מישהו סיפר לה, מי המספר, בשולם? אז זה רש"י לא אומר. אז מובא, יש באיזה מדרש כמדומני, שאומר, אברום אבינו הלך עם יצחוק, לקיידו. הם לא אמרו לרבקו, אברום לא אמר לרבקו, מהסיבות שלו, שלא תפחד. אז הוא לא אמר לה את זה. עכשיו עוברים, אנחנו יודעים שהם הלכו להקיידו שלוש ימים, והיא ביום השלישי. איזה חזרות שלא שמים. בקיצור, אז עוברים כמה ימים, אז סורו אמנו הולכת לחפש את אברום ויצחוק, את בעלה ואת הבן שלה. נו, את מי שואלים? אז הולכים לגבוהים, אחימן ששי ותלמי, שיזיזו את הראש, ימין השמאלה, והם יראו איפה הם נמצאים. אז היא ניגשת לאחימן, אחימן היה הקטן משלושתם. ניגשת לאחימן שהיה הקטן, איתו יכלה לתקשר, הכי פחות רחוק ממנה. אז היא שאלת אותו אם הוא רואה את סורו. אם הוא יראה, סליחה, את אברום ויצחוק. אז אחימן רואה, שישי רואה שאחימן מדבר עם סורו, אז הוא שואל אותו, אחימן, אחי, מה היא רוצה? אז הוא עונה לה, שישי, זה ראשי טייבס, הוא עונה לה, אחימן עונה לשישי, סורו שואל את יצחוק. וואו. טוב, אבל כנראה שהם לא היו מספיק גבוהים בשביל לדעת, אז הם יפנו את השאלה לתלמי. תלמי היה הגבוה, האח הגדול. אז תלמי מסתכל ימינה ושמאלה, והוא רואה את יצחוק עקוד על גבי המזבח, ואברום עם סכין ביד. אז הוא אמר, או שזה לפני השחית או אחרי השחית, בכל מקרה זה עניין של דקות. אז תלמי אומר לו, אומר לאחימן, אומר לשישי, שאומר לאחימן, שאומר לסורו ימינו, תלמי ראשי טייבס, תוי מר לו, מס יצחוק. וואי. אז ככה מביאים ראשי תיבות, שזה היה הצורה שסופר להשקלם, מביאים את הראשי תיבות האלה עם גרסה טיפה שונה, על אותה מילים, אבל זה רוח הדברים. אז זה היה המספר שרש"י אומר, שסיפר לה על העקדה. מדהים. זה גם הפרשה של שידוכים, נכון? שאברום אבינו שולח את אליעזר לחפש שידוך ליצחוק. אז רש"י אומר באמת שאברום חשב לעצמו, אם הייתי שוחט אותו, אז לא היה לו זרע אחרי זה. נכון, נכון. אז אני צריך, אז... עכשיו אני צריך לדאוג לזה. אז ממילא כבר הייתי צריכה לחתן אותו קודם. הבנתי. אז עכשיו הוא הולך לחתן. יפה. אז סוגיה של שידוכים, סוגיה של בירורים על שידוכים. הרב דניאל חיים אורלנצ'יק, הוא חיבר ספר על שמירת הפה בשידוכים, כאילו מה מותר להגיד ומה לא מותר להגיד, אז כמה פנינים ממה שהוא מספר בספר שלו. כידוע חופץ חיים בספרו, שמר סלו שמתייחס לענייני שידוכים כמובן, אז הוא אומר שבכלל בשידוכים אסור להגיד, אסור להגיד בעיות שיש לה חתן. הוא אומר מלבד חסרונות עצומים. חסרונות עצומים, והוא אומר, מה זה חסרונות עצומים? הוא אומר מיני אפיקורסות. אם יש בו אפיקורסות, השם הרחם. זה חסרונות עצומים. או גם בעיות גופניות קשות. ואני שם לב גם שהוא אומר פה, שרק על החתן, אבל אם המשפחה זה בכלל לא קשור. אז זה צריך, אז זה אני לא זוכר, זה צריך לראות שם, אבל רב ניסים אומר, ניסים אומר שאחד שואלים אחד אם הוא תמיד חוכם, כן. אם הוא מסמיד, הוא אומר, זה צריך להיות במושגים של השואל, לא במושגים של העונה. יכול להיות שהעונה זה אחד תמיד חכם עצום, והשואל אדם פשוט, שמספיק לו שהוא יפתר, שהוא ילמד זמן הרבה יותר מועט ממה שהעונה חושב. אז הוא אומר, זה הכל צריך להיות ביחס של, של השואל. יפה. אז הוא מספר סיפור שפעם הוא יושב, היה בשביל שודס, באיזה חסידות קרצ'ניף, ובא אליו אברך ככה, הוא אומר, אני חייב דחוף לשאול את הרב, מה? אני מבקשים ממני עכשיו לברר על משהו בשידוכים, ואני יכול להתחיל לברר על איזה חיסרון, יש איזה חיסרון שאני יודע עליו, אני רק רוצה להתחיל לברר יותר את החיסרון, והשאלה אם זה בסדר, אם אני יכול לברר את זה. כי אני חייב להתקן, כאילו, בשביל שידוכים. אז הוא מסתכל עליו, אמר לו,
כשאני מכיר אותך, אתה נשוי כבר שנה, שנתיים, הכל בסדר. ברוך השם, יש לך ילד, תינוקת אחת בחודשיים. לא נראה לי שעדיין בשידוחים. אז על מה מדובר? אומר לו, לא, זה לא בשבילי. זה בשביל הראש כולל שלי. ראש כולל שלי מאוד לוחץ עליי, כי יודע שאני יכול לברר. אמר לו, יפה מאוד, נו. אני גם מכיר במקרה את הראש כולל שלך. השם הזה והזה. איך שאני הבנתי, הוא בן 30, ובאיזה השם השנה הוא עושה בר מצווה לבן שלו. אז מה מדובר פה על בירור הכבד? לא, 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 אני אסביר לך. הראש כולל זה לא הוא. זה לגיסו. לאח של אשתו, יש להם בת, בת 19 בשיתוחים, והם צריכים לברר על זה מישהו מסוים, ודרכי, הם יכולים באמת לברר באמת מה החיסרון, אז אני חושב שזה לשון הרע לתועלת, אני יכול באמת לברר. הוא אומר, תפסתי את האברך הזה ונהנית איתו, זה לא שנורי גמור! אתה צריך לדעת את הלשון הרע, והשקולה צריך לדעת את הלשון הרע, בשביל להגיד שצריך לדעת את זה אולי לתועלת, ושזה כל הסגה הזאת צריכים לדעת. כולם צריכים ליהנות מהווירה, השם ירחם. אם באמת אכפת לך, תגיד להוא, לגיס, שירים טלפון למספר הזה וזה לבן אדם שיכול לברר לו, ודרכו שהוא יגיד לו את הכל. למה כל ההתנהלות הזאת מסביב? במספר חסום, כנהוג. כן, כן, ברור, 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 שלא יוכל, כן. זה הוא סיפר ככה מקרה כאילו... של מקרה פשוט של אברך שהיה בטוח זה לשון הרע לתועלת, ברור שאני חייב לברר, והנה התברר שזה לשון הרע גמור. הוא מספר עוד סיפור שגם היה אצלו על שידוך שקם אור וגידים, התקדם מאוד יפה, והודיעו בשמחה רבה שהלילה יש אירוסין, וההורים של החתן מאושרים, מתחילים להרים טלפונים לדודים ולדודות, לחברים הקרובים, רבו איסה, הלילה, הלילה זה קורה! טוב, וכולם ככה מתכוננים, ובישלו עוגות, הפוגות. וקניות, סליחה, יפה, פוגות, וקניות, והכל, החתן קנה בגדים, וזה, והזמינו כבר את הטנדר, אברום! הטנדר נמצא, וכולם ככה באים לעלות על הטנדר, ואז מקבלים טלפון. מי על הקו? שטחן. אומר, רבו איסה, מה קורה איתכם? אומר, אנחנו כבר עולים על הטנדר. רגע, רגע, חכו רגע. אל תעלו. חכו, אל תעלו, יש פה איזה משהו, איזה עיכוב קטן. אחרי חצי שעה, אמר, רבו יישא, יש עוד איזה עיכוב. רבו יישא, אחרי שעתיים, שלוש, שלחו כבר את הטנדר. שלחו את הנהג לחופשי. אין אירוסין. התבטל האירוסין. איזה ביזיונות, איזה בושות. עוגמת נפש. כולנו בוש, המשפחה. קשה לכולם, נגיד להם, זה בטל. ואז הסיפור הזה הגיע לידי הרב אולנצ'יק, הוא אומר, התחלתי, כאילו, באו לעזרה, וביררתי מה הסיפור, למה באמת הקלה ביטלה. הבירור היה, שממש היא באה לספר גם, האמא של הקלה באה לספר לקרובות שלה, על השידוך הנפלא. וכשאחת מהדודות שמעת השם של החתן, מה קורה לך? אותו? אני מכירה אותו מגיל צעיר, שהוא היה ילד, הוא היה אצלי בגן, הילד הזה לוקח איטלין. הוא לקח ריטלין, איך אתם עושים את זה? לקח מה? ריטלין! פעם לא לקחתם אתם? לפני השידור. זה היה עוזר? הקיצו. הילד זה לקח ריטלין, איך אתם מסוגלים? בחיים אתם לא יכולים להיכנס לכזה שידוך. והאמא מרוב שהיא ככה נבלה וקיבלה את זה ככה רציני, טוב, היא כנראה באמת יודעת שדברים חמורים ביותר, וביטלו את השידוך בגלל הדבר הזה! ביי ביי. הסיפור לא נגמר באברום. חתן היה מסכן, אבל וחפוי ראש. הקלה, ברוך השם, אחרי חודשיים, שלוש, מצא זיווג אחר, והתחתנה. אבל התברר אחרי החתונה, וזה לא לקח הרבה זמן אחרי החתונה, שהבחור הזה לא היה צריך לקחת ריטלין מהפה, אלא היה צריך להזריק לו את זה ממזרק. שזה היה הרבה יותר ממוקד. אבל כיוון שזה לא קרה, הבחור היה אלים. הבחור היה משתולל, הסתכסך עם הקרובים שלו, עם שכנים, עם כל מי שהסתובב, עם הבוסים שלו, כל שנייה הסתבך עם זה ועזב הרבה. בקיצור, לא עבר שנה פלוס, והחבילה נפרדה. הבחור הזה היה בלתי, בלתי נסבל לחלוטין, החבילה נפרדה. עבר קצת זמן, ואבא של הקלה היה באיזה חבורה של אפייס מצס. הוא ככה... היא על המאפייה והכל, ומתחילים לעבוד, והוא מסתכל על איזה בחור ככה, והוא אומר,
מאיפה הבחור הזה? אני זוכר. מוכר לי הפנים. מוכר לי. פה אני רק קצת לא צעיר כבר. אבל אנחנו עליו שהוא עדין מיוחד. ובהפסקה, הוא נדע, הוא מסתכל ככה על הבחור, לא זכר עדיין מאיפה. והוא רואה שהבחור לא כמו כולם, אני יודע מה יוצא לעשן, ככה מדבר וזה לה. יושב בצד, לוקח משנה, איזה יושב ולומד. עשה להם רושב ממש חזק. ככה, עוד ככה, קיצו, לקראת הסוף ככה, הוא לא יתאפק, אומר, ניגש אליו, אומר לו, מי אתה, מה השם שלך? והבחור התחיל לדבר, והתגלה שזה הבחור הראשון. הבחור שהם זרקו בגלל הריטלין, בשביל לקח בגיל קטן. הוא מיד ככה בא אליו, אמר לו, תראה, מעני, זה הבת שלי, הבת שלי עכשיו גרושה, תסלח לי, תמחל לי, אתה מוכן עוד הפעם להסתכל על השידוך הזה? הבחור היה בחור טוב, כנראה היה בחור באמת עם לב זהב, והסכים. באמת הם התארסו, ובנו בית נאמן בישראל, בלי הריטלין. ויכול להיות שהם עכשיו מקשיבים לשידור שלנו, רב שלם. שבאמת יהיה להם ברכה והצלחה. מקווה שהם לא אומרים פה על כל מיני פרטים שזה לא מדויק. אפשר להתקשר שבוע הבא אנחנו נשפט את זה. אבל בכל אופן, זה סיפור קלאסי על כמה, כמה צריך להיזהר לשון הרע בשידוכים. איי, איי, איי. אתם מזכירים מסיפור, יש הרבה סיפורים על ענייני שידוכים שהתפרדו החבילות שנפרמו קשרי האירוסין. בגלל לשון הרע, שאחרי זה התברר באמת שאין כלום מאחורי זה. יש סיפור על הסבא מסלובודקה, על בחור מהישיבה, אחד מהמסמידים, אחד מהמוצלחים שבישיבה, שהתארס עם בת של גביר, והוא הגיע לשבת, השבר ביקש שיבוא לשבת, יוכל להתגאות בחתן שלו, והוא הגיע. אחד האנשים שם שהכיר קצת החתן, היה מיודד איתו, הוא ממש קינה בו, הקינה בערה בעצמות שלו. רקב עצמות קינה, הקינה פשוט מרכיבה את הצור, אוכל את האדם מבפנים. והקינה ממש אכלה אותו, אז שהשבר עבר לידו ואמר לו מזל טוב, אז הוא ציפה לשמוע חוות דעתו, אמר לו, נו, מה אתה אומר עליו? אז הוא אומר לו, אותו ידיד במרכאות, נו, אם לקחתם אותו, כנראה שבררתם עליו. כנראה שבראתם עליו טוב. כן. הוא נבל. מה, יש איזה משהו שאתה יודע שאנחנו לא יודעים? הוא אומר לו, אני את מה שאני יודע, אני יודע, את מה שאתה יודע, אתה יודע. בררתם עליו, אז זה מספיק. אוי. וכמה שהוא ניסה לדבר איתו ולשמוע ממנו על מה מדובר, אם בכלל יש משהו, הוא מילא את פיו מים והלך הביתה, שמח וטוב לב. איי, איי, איי. אותו ידיד רשע מרושע, והשבר, זה כבר הכניס בו ערס. מיד הוא הסתכל עליו, התחיל להסתכל על החתן שלו בעין עקומה. וואו. הגיע הביתה, סיפר את זה בסוד לאשתו, שסיפרה את זה בסוד לבת שלה, והתחיל להסתכל עליו בכל השבת בעין עקומה, כל איזה חיוך שלו, הסתכל על זה בתור גיחוך, שהוא מזלזל, כל איזה חומרה שהוא עשה, כל איזה מעשה ככה, הסתכל עליו שהוא מוזר, וכל דבר שהוא עשה, לקחו אותו לכיוון השלילי. זה הגיע עד כדי כך למצב שאחרי שבת, שהוא חזר הישיבה, שלחו אחריו את המכתב של התנועים עם הכנס הכספי שהם היו צריכים לשלם. פשוט פרקו את השידוך בגלל... בגלל כלום! בגלל כלום, ממש בגלל כלום. הבחור היה אמור, אולי החתן לא ידע מה קרה. מה קרה? אז הסבא מסלובודקה נכנס לעניינים, והוא בירר והוא שמע ואמר, אין שום דבר, אני מבטיח, אין שום דבר. אבל הארץ של ההנחה שהסתובב שם לשון הרע, עשה את שלו ולא עמי לדבר, והחבלה התפרדה. השנים עשו את שלהם, הבחור נשאר בישיבה, המשיך להתמיד, המשיך להתעלות, אבל כמובן שקרנו, והנה הבחורים ירדה, זה כבר לא היה מה שהיה. הם מספרים שככה, בשלהי בין המלחמת העולם הראשונה לשנייה, הגיע מכתב לסבא מסלובודקה. סבא מסלובודקה קורא את המכתב, קורא לבחור. קורא לבחור למשרד, מושיב אותו, שם לו את המכתב. במכתב שמספר אותו ידיד, שהוא הרס לו את השידוך, וואו. על כלום ועל קינה. הוא אומר לו, מידת הדין פגע בי, ירדתי מנכסיי, הבית התפרק. הגוף חולה במחלות שונות ומשונות. והוא מודה בעוול שהוא עשה, והוא מבקש סליחה, אם בכלל אפשר מבקש סליחה על כזה דבר. מבקש שיסלח לו, ואולי יחזור הגלגל בשבילו, והוא... הסבא מסלובודקה מראה לו את זה, והוא אומר לו,
סלחתי לו. אז הסבא ככה היה אמור מהתשובה המהירה, סלחתי לו, אמר לו, תראה, אתה לא חייב לסלוח לו, אתה לא חייב לסלוח לו. אמר לו אותו חתן, אותו בת קול שהכריזה, בת פלוני לפלוני, היא גם הכריזה שהשידוך התבטל, אז מה שלי לחוס עליו? אני סלחתי לו כבר אז, ולא רק לו, סלחתי לו, סלחתי לחותן ולחותנת ולכלה, כל משמיים. אומר לו שוב הסרט לו, כי מה שמשמיים זה משמיים. מה שהוא עשה לך, הוא חייב בקש את הסליחה, ואתה לא מחויב לסלוח לו. אומר לו שוב, הרב, כבר סלחתי לו. הסבא מסלובודקה נעמד במלוא קומותו, היה ככה גבוה. הוריד את המגבעת, היה לו את הכיפה הרבנית, מה שהיום פחות מצוי. ניגש אליו הבחור הנבוך, התכופף, ואמר לו, אנא ברחייני. וואי. אז החתן לשעבר, הנבוך, אמר, אני אברך, אומר, תראה, אתה בחור שיושב ולומד כל היום, אז צדיק, עושה מצוות כל היום, יש קצת אווירס, אז כתוב, כל המעביר על מידו יסוב, מעבירים לו על כל פשוב, אז אמר לי, אתה צדיק אמתי, אז תן לי ברכה, אמר לו הסבא. וככה הוא בירך אותו, ואם אנחנו... נו, מה, תן לי happy end, רבברום. ובעזרת השם, השם עזר, שיהיה happy end, שהוא מצא את שידוחו. ומצא את הזיווג שלו. ואברום זוקן בו ביומים. היחס היום לאנשים מבוגרים, בפרט בבתי חולים. נו, נו. טעון שיפור. חבל להשקיע. יש בבני ברק יהודי יקר, קוראים לו הרב רב מנחם ברייר. הרב דו, הוא גם רופא. הרב דוקטור. הוא הוציא ספר מפנקסו של רופא. הוא משם הרבה דברים מעניינים. הוא בעצם יושב ולומד כל היום, והוא גם מתעסק הרבה ברפואה, אז אפשר... שואלים אותו אנשים, שיש סוגי דברים, גם בלימוד, בכל שיושב ולומד, וגם בענייני רפואה. הוא נקרא סגן מנהל בית חולים, משהו כזה, התואר שלו של מעייני הישועה. והוא דואג שיש שם את העניין על פי ההלכה, ובדגש במיוחד, על היחס לאנשים מבוגרים. הוא מספר שמגיעים לבית חולים אנשים מבוגרים, שבבתי חולים אחרים אומרים, חבל להשקיע, חבל מכונת הנשמה, זה עוד חודש, עוד שבוע, חבל הזמן, עדיף שבזמן הזה נשים את זה לאיזה צעיר שנפגע בתאונת דרכים, שיהיה לו עוד לחיות. היחס להלכה, היחס של ההלכה כמובן, שונה בתכלית. כל שנייה, בטח. להפך, כל שנייה, ומסתכלים על אחד, לא משהו תרם, ולא משהו... יכול לתרום על הבן אדם. ואיך שהכל בהכוונה עם הרב אוזנר היה, הרב ניסים ועוד גדולי ישראל, איך כל דבר. הם שולחים אותו, הוא מספר שהגיע לבית חולים, היה לפני כמה חודשים, יהודי בן 103. וואו. לא 80, לא 90, 103. אבל כל בית חולים אחר, היו שמים אותו, לא מתייחסים אליו. סידר לו מכונת הנשמה, טיפול, מעקב. אומר, הוא יצא מהבית חולים אותו יהודי על הרגליים, ועריך עוד כמה זמן, הרבה זמן אחרי זה. זה דבר, אומר, זה דבר שצריך לשים עליו דגש, שבמקומות אחרים אין אותו. הוא אומר, ולהפך, ההשקפה בעולם שהם לא תורמים, הוא אומר, הוא שמע מצדיקים, שבדיוק הפוך. זה, יש אנשים שהם כבר לא מתקשרים הסביבה, חולי אלצהיימר או כאלה דברים. אז אומרים, אז בעולם אומרים, מה הם מוסיפים לעולם השם ירחם? מה הם תורמים? הוא אומר, בדיוק הפוך, זה אנשים שלא עושים עבירות, ואנשים שמסובבים באיסורים, אז אנשים צדיקים, שהם עושים אנשים צדיקים, שזכבים עליהם את האבונות של הדור. הוא אומר, הם הכי הרבה תורמים. וואו. לעולם הזה, האנושות צריכה אותם במיוחד. אז בטח ובטח כמה להשקיע בעריכות. הוא מספר שמדי ישן הרבה, במשך כבר עשרות שנים, עושים כנס, שמביאים הרבה רופאים, והרבה דנים בעניינים שם, יש לזה פרסום, באים הרבה מכל הארץ, כל העולם, בשנים האחרונות בגלל הקורונה, זה עשה, לא היה פיזי, אלא דרך המסכים, הוא אומר, הייתה איזו אישה אחת שמאוד התלהבה, אמרה שהיא רוצה לתרום,
הוא מספר שהוא נסע, ואז מה שהוא עושה בכזה מצב, הוא נוסע לאנגליה, כל כמה זמן, לשליחות גדולי ישראל, עם רשימה של דברים שצריך לבית חולים. או מכונות שחסרות, או מכונות שהתיישנו, התקלקלו. אז הוא הראה לה את הרשימה. והוא נסע לאנגליה, והוא ישב אצל הרב דונר. ודיברו בענייני השער, המלצות, הרב דונר שלח אותו למקומות של אנשים שהוא ילך אליהם, לעשירים שם. והיה מקרה שם בזמן שהוא יושב אצל הרב דונר, התקשר אליו המנהל מחלקת טיפול נמרץ, ומספר לו, יש שם איזה יהודי שמחובר למכונת הנשמה, וכן ירצו לחבר, לא לחבר. הלכו לשאול את הרב אוזנר, ואמר שלא צריך, ואמר ברור שלא הציגו לו את השאלה בצורה נכונה. הוא לא אמר שלא צריך, הוא אמר שלא מחויבים. הוא אמר ברור שלא הציגו לו את השאלה הנכונה. כן, הוא היה אומר כן לחבר. כן, והוא אמר, זה היה מדובר ברב לייב קוטנר, חסיד גור, משפיע גדול, ששיקל בשואה איומה אישה ושמונה ילדים. אבל היה עם רוח עלו. התחיל הכל מחדש. התחיל הכל מחדש, ופה היה מעודד אנשים ומדבר, ויודע לתת הוכחת מוסר בפנים. אחד שתרם ונתן המון מהחיים שלו, הוא מיד התקשר לרב אוזנר, ואמר לו שלא הציגו את השאלה בצורה מדויקת, והוא מציג שוב, הרב אוזנר אמר, ככה, אז ודאי שצריך, והוא גרם שיחברו אותו. וואו. וכל זה הרב דונר רואה בחוש איך שזה קורה, זה מאוד תפס את הרב דונר, שמשך התקופה שאחרי זה, הוא מדבר בדרשות שלו בדיוק על העניין הזה, והוא גם ככה שלהב כמה עשירים שיתרמו. אז הוא מספר שכשהגיעו, כשהיו אחרי זה בארץ, אז אותה אישה שמעה על הצדיק הזה בבית חולים, והיא באה עם הבן שלה, היא רצה לתרום, והיא רצה גם שהוא ייתן ברכה לבן שלה. אז הרב קוטר הזה שואל את הבן שלה, איפה אתה הולך? למה אתה הולך? איפה אתה הולך ללמוד? אמר לו, אוניברסיטה. הוא צריך לצעוק עליו, אוניברסיטה, מה יש לך? הוא אומר, שג עליו כאלה שגות, והוא אומר שהוא ברח, השארתי אותם לבד. הוא אומר, אני לא יודע מה היה בסוף, אבל בשורה התחתונה היא בסוף התקשר עורך דין אחרי כמה שבועות מאנגליה, שהיא תרמה מכונת הנשמה יקרה מאוד לבית חולים. אמר, יהודי שזועק מהלב, מוכח מהלב, אז זה משפיע, זה רואה את האמת שלו, אז גם אלה פחות נפגעים. ואברום זוקן בא ביומים. מדהים, מדהים. יישר כוח באברום, שיהיה גוד שבת. גוד שבת, בשורות טובות. בשורות טובות.